הקבינט הביטחוני קיבל החלטה להרחיב את הכנסת הסיוע ההומניטרי לרצועת עזה, זה בעקבות אולטימטום שממשל ביידן נתן לישראל, לפני חודש הם שלחו שר ההגנה האמריקני לויד אוסטין ושר החוץ האמריקני טוני בלינקל, שלחו מכתב לישראל, לדרג המדיני, שבו הם הודיעו שיש לישראל תקופה של חודש ימים כדי להרחיב את הסיוע ההומניטרי לרצועת עזה, וגם הם כתבו שם עוד שורה של דרישות הומניטריות ושאם ישראל לא תעשה את זה עד ה-13 בנובמבר אז האמריקאים ישקלו את צעדיהם וינקטו צעדים נגד ישראל וישראל חוששת שהם מתכוונים להטיל אמברגו נשק על ישראל אם היא לא תענה לדרישות האלה והדרג המדיני החליט לא לקחת את ההימור לא להסתבך עם ממשל ביידן לפני שהוא מסיים את הקדנציה שלו והקבינט הביטחוני החליט להרכיב את הסיוע ההומניטרי לרצועת עזה.